תביא את הגג מסומבר. אתה יודע שהחיים נראים יותר יפים מהמשקפיים של סין? פאק, זה פסיכי! יום רביעי אני בשוויץ, אחי. מה אתה עושה שם? אחי, חתונה משפחתית. בתה. לא, הנה עצר. לא, אתה הפרעת לו. רומניה, רומנים, אחי, אני שונא רומנים, כולם כגנבים. זה הכל התימנים קילאים. חוץ מדור. כי אחי, הוא כוכב. ואם אתה שואל אותי, גם הפרסים קילאים. פרסים? אתה לא חושב ככה. פרסים סתם, חלה, לא יודע מה הם עושים. הם אוהבים לאכול חלומי. מה זה? איפה האולימפיאדה השנה? אחי, אתה יודע איך אני אוהב את זמביה? איפה זה שוויץ? מדינה גדולה, אחי. הנה הנאצים. כן, הנה ספיין. מה נעשה עם ספיין? לוקח את העט הזה. בוא'נה, תראה מה קרה לי לקיסם. אכלת אותו. איפה קו גריניץ', אתה יודע? קו גריניץ' זה פה. לא.